ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת עקב תשפ"ד. אנחנו רוצים להגיד תודה להילה זכרי ולמיכאל אנקרמן ולכל הצוות המקסים פה ברדיו גלי ישראל שדואגים לכך שאנחנו יכולים להפיץ תורה בעם ישראל. אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו רוצים להגיד שלום למורן ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. שלום כבוד הרב. שלום שלום. נפגשים בעוד תוכנית אקטואליה יהודית, מה שלום הרב? שאלה יותר גדולה. הרב בצפת, המצב שם קצת... אני בצפת, שקט בצפת, ברוך השם. אנחנו זוכרים שלפני יום ירו 50 טילים על קסרין. בשבת האחרונה ירו טילים על צפת. אבל אנחנו גם זוכרים שישראל מפגיזה עכשיו בעומק... בעומק לבנון, בבלבק, כל מיני מקומות מאוד, מאוד פנימיים שפעם לא העיזו להפגיז אותם. יש מלחמה. זה מעניין, בסך הכל, אתה רואה את ההפגזות, וזה מדהים עד כמה אש עושה פצצה אחת של מדינת ישראל. פשוט מדהים. אתה יודע, ההבדל הגדול הוא שהם יורים בלי שום חשבון. אתם לא יורים, זה שום טיל מדויק. הם יורים לפה 50 טילים, מי שיפגע, יפגע בת חולים, בת חולים, פרדה, לא משנה. הנה, פגעו בתים. זה השיטה. כן. אז ראיתי שהרב... איך קורא הרב... נו. איך קורא לו? הרב... שלחו לי את התמונה, שהרב עמד עם הילדים... לוי מקצרין? לא, לא רב לוי מקצרין. ראיתי מישהו, אני אחפש. אבל עמד שם, פגע מיירט של כנראה כיפת ברזל. כן, כן, ראיתי. ליד גן ילדים. לא, לא, ליד מעל של זה. מעל של חופש. משהו מטורף. כן, כן, זה הגישה שלהם. אין להם שום... יואל רחל. מחזיק את שברי מיירט הרקטה שנפל 5 מטר מעול שמלא ילדים במתח האחרון על קצרין. כן. ניסי ניסים. כן, ממש ניסי ניסים. אבל זה המציאות. עכשיו, ברוך השם, אני אומר שאולי זה זמן עכשיו לעשות איזשהו סיכום של מה שעברנו ב-11 חודש האחרון. האמת היא, אתה יודע, 11 חודש זה תאריך משמעותי. מבחינת ההלכה, מבחינת תורה, מבחינת קבלה, מה הכל, לא? ההלכה. מבחינת הלכה אתה בא ואומר, 11 חודש זה זמן שבו עושים אזכרה ראשונה. עושים אזכרה 7-30, עושים גם סוג של אזכרה ב-11 חודש, זה דבר מאוד משמעותי. זאת אומרת, אנחנו כאילו עוצרים ועושים חשבון נפש, יש כמובן ב-12, יש בשנה, אבל יש גם ב-11 חודש. ואולי אנחנו נעשה לעצמנו שהוא סוג של הזכרה, לזכור מה היה, מה עברנו, ודאי יש הרבה מה לתקן, אבל אני חושב שהדבר אולי הכי משמעותי פה, שלפני 11 חודש ישראל הייתה חלה באיזה סוג של דמיון, באיזה סוג של מחלוקת. באנגלית, ללה-לנד. כן. מחו לנו ללה-לנד. לגמרי. חיינו באיזשהו של אשליה. היום ברוך השם, ישראל התפקחה מהאשליה הזאת. לא רק ישראל גם, אני חושב. מה אתה, אני רואה שאתה אומר, מפוקפק קצת, אני שומע. כי לא כולם, יש כאלה עדיין חיים בקונספציה המטורפת הזאת. זה נכון, אני מסכים לך. אבל אתה מדבר על הסיבור, יש תמיד אנשים שהם עוד מאמינים בדוקיום, הם מאמינים בעזתים. אבל הציבוריות הישראלית היא לא שם. יש תמיד יאיר גולן ועוד כמה ליצנים שיגידו משפטים מזויים. אבל הציבור הישראלי כבר מבין שזה... שלהאמין להם זה פשוט התאבדות. אני שומע אנשים שמדברים עליהם שתי מדינות לשתי עמים, ואם רק נסרק את ההתנחלויות, אז זה שרור שלום עולמי ב... בסדר. רוב הסיבור כבר מבין שזה דמיון. אני אומר, אבל תנפה רגע את השוליים,
אתה תבין שיש פה התבגרות מאוד גדולה של הציבורת הישראלית, לפי דעתי גם התבגרות של הציבורת העולמית. יש, וגם אני חושב גם, אתה יודע, יש תמיד אנשים שמנסים לסחוב לכאן ולשם, אבל 11 חודש זה חשבון נפש רציני, תשמע מה שעברנו ב-11 חודש האחרונים, כציבור, כעם, זה דבר שלא יאומן. לקח זמן, אבל צהל מתחיל לעשות חשבון נפש, אנשים לוקחים אחריות, ראש אמן סוף סוף מתפטר, אתה מתחיל להרגיש איזשהו תהליך. לא, אנחנו לא בסוף התהליך, שיהיה ברור. אנחנו בתוך תהליך, ישראל עכשיו נמצאת כבר חודשים ארוכים בציר פילדלפי, שאף פעם לא אמינו שיקרה, וחיילי צהל במסירות אינסופית, ממשיכים לתקוף, לתקוף, לתקוף. תקפנו בבית חולים שיפא פעם, זה היה נשמע כמו דבר בלתי אפשרי. היום זה חורה. היום תזכיר לי מה זה בית חולים שיפא. אנשים אפילו זוכרים את ה... מה זה היה ההתלבטות? רפיח הייתה התלבטות? ציר פילדלפי הייתה התלבטות? אתה לא מאמין. איפה היינו? היום אתה מבין, כל אזרח ישראל מבין, ציר פילדלפי זה חיוני לשמירת ביטחונות מדינת ישראל. זה צד אחד ויש צד שני. הבנו שהיו שם 200 מנהרות שהכניסו את כל מה שחטפנו פה דרך המנהרות האלה. ואנחנו האמנו לשלום עם מצרים. הנה, שלום שנשמע לה הכי בטוח. הנה, שלום, תראה, החזרנו את רמת את מדבר סיני, וקיבלנו שלום עם המצרים. פתאום מסתבר שאין לך שום שלום עם המצרים, זה הכל עבודה בעיניים. לא, יש לך שלום עם המצרים, הם לא עושים לנו משהו, הם רק נותנים לאחרים לעשות את זה. כן, כן, אז... אבל מה שמדהים, אנחנו ממשיכים לתת להם לשבת בחדר עם קטר בארצות הברית, כי מתווכים לגיטימיים. אז אני אומר, יש אפשרות לסמן את החלקים השליליים, וזה נכון, כן, לסמן אותם. וחשוב לסמן את החלקים החיוביים, הנה, התברר. כן, ממש כמו שירמיהו אומר לצדקיהו, אל תסמוך על מצרים. אל תסמוך עליהם. הם לא שווים כלום. אם אתה סומך עליהם, אתה מביא חורבן ירושלים. אז היום ישראל לא סומכת עליהם, ותופסים ציר פילדלפי, ואת כל המנהרות מפרקת. זה עדיין לא עוקר את הרעיון ששמו חמאס, את הרעיון ששמו שנת ישראל, אבל זה תהליך מאוד משמעותי. מלכות הרשעה, מהרה תעקר, וכשבר אנחנו... מדינת ישראל נמצאת במקום הרבה הרבה יותר מתקדם, רוחנית, ערכית, חברתית, ממה שהייתה בתקופת שמחת תורה. זה לא יומן. אני שומע, שומע שוב גם את חוזאי מדבר על שלא יהיה תפילות במרחב הציבור בתל אביב, אבל אני גם שומע שהוא מחפש איך לרדת מהשולם שטיפס עליו. לא התכוונתי, לא אמרתי, לא בדיוק הבנו, כסור מחפש ומבין שזה לא, זה לא עובר. זה לא עובר מסך. כי העם בריא. כי העם בריא. עם מבריא והולך. מבריא והולך, אז נכון. הרבה מאיתנו חושבים שהיה צריך לדבר, להקוט את, את האזתים בצורה הרבה יותר תקיפה וחזקה. וגם אני בתוכם. אבל כולנו מבינים, שבסופו של דבר, הכלי הכי חזק להקות את האזתים, זה האחדות שבינינו. זה הנשק הכי שובר שוויון שיש. בכמה שזה עולה לנו יקר ולפעמים בדמים, וזה הכלי הכי משמעותי שיש. כולנו מבינים את זה. לא לפעמים, כמעט כל יום, לצערנו. כן. אבל תודה רבה, ויש עוד איזה דבר שבעיניי כדאי להתייחס אליו, כי לפי דעתי הוא מאוד משמעותי. אתה יודע, ב-11 חודש האלה קרה משהו ברמה העולמית. אני חושב שציר הרשע העולמי הולך ונחלש. או, אני יכול להוסיף עוד מילה? הוא מתלכד ונחלש. מתלכד ונחלש. כלומר, אם פעם היה לך מדינה כמו סין,
לא הרתה את היחסים החמים שלה עם איראן או עם הרשות הפלסטינית, או רוסיה, שאתה יודע, חצי... אנחנו פרצה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, ישראל השתדלה מאוד לא לקחת צד. אנחנו לא רוצים שתיקח צד, שאנחנו ניקח צד, כי אתה, אנחנו לא רוצים שאתה תיקח צד. נכון? אבל משום מה, ב-11 חודש האחרונים, זה כבר נהיה הרבה יותר on the table, על השולחן, שרוסיה מתחברת לאיראן, היא מתחברת לסוריה, מתחברת לחיזבאללה, מתחברת ל... וממש אנטי ארצות הברית, ואנטי ישראל, ואנטי... הנה, שבוע שעבר הוא הזמין את אבו מאזן אליו למוסקווה, וקורא למדינת פלסטינית. ממש ככה. ואומר שישראל מבצעת פשע של רצח עם. כאילו, דברים הזויים. הזויים. אבל, קצת שני, אתה רואה אותם עכשיו נופלים צעד אחר צעד בתוך בתוך הליכוד. המלחמה מול אוקראינה. מה אתה, העץ בדעתך שיש שלב שבו אוקראינה תכבוש חלקים מתוך רוסיה? בואו נחזור, אני לא זוכר בדיוק באיזה תאריך התחילה מלחמה, אבל שנה וחצי, שנתיים, נכון? התחילה שם מלחמה. כן. כולנו אמרנו, היה ויכוחים, האם ייקח להם יומיים או שבעה ימים לכבוש את כל אוקראינה. נכון? כן. ופוטין היה צריך להרגיע, אנחנו לא עומדים לכבוש את כל אוקראינה, רק את קרימיה ועוד כמה חלקים, כי הם שלנו ו... ואנשים לא ידעו, אפשר להאמין לו, אי אפשר להאמין לו, כמה הוא יכבוש, כמה הוא לא יכבוש, אבל זה היה ברור לכולם, תקשיב, האוקראינים עומדים ליפול לצד, נכון? כן. זה, כאילו, אין הם סיכוי, אין הם סיכוי. ורוסיה תוקפת, ואתה מסתכל לתמונות בשנה הראשונה, ואתה רואה, תקשיב, חרקוב מוחרבת, וזה מוחרב, וכל עיר, ואל תיסו ל... ל... אומן, כי זה בתוך מלחמה וכל ה... נכון, בטוחים שאוקראינה נחרבת, וראית עם שהחליט, לא, אנחנו לא נכנעים לציר הרשע הזה, לא נכנעים לרוסים, וכנראה שהם מבינים את הרוסים הרבה יותר טוב משאר העולם, כי הם שכנים שלהם, מדברים את אותה שפה ומבינים אותם, מבינים מה המטרות הגדולות שלהם, עד כמה זה לקדם את איראן ולקדם את חיזבאללה ולקדם את כל הגרורות שלה. והם נלחם במלחמה, והעולם המערבי תומך בהם, ונותן להם נשקים. אבל הוא לא... הנה, היום יש תקיפה על... אתמול היה תקיפה על מוסקווה, נכון? כן. מי יאמין? מי יאמין שהמלחמה תגיע למוסקווה, וש... הם הצליחו כבר כל כך הרבה זמן להתבסס בתוך רוסיה, לגרש מאות אלפי תושבים רוסים, לשבות חיילים רוסים, וזה כבר מתחזק להפיל קשרים. וזה משדר לכל העולם, היסוד של כל ציר הרשע הזה קורס. ישראל תקפה בתוך טהרן, והם לא מעיזים לתקוף חזרה, לא מייזים, פשוט פחדים תקוף חזרה. תקפו את החוטים והם לא מייזים תקוף חזרה. כן? זאת המציאות. רואה מה הקדוש ברוך הוא עושה אצל החוטים? השטפון. זה לא יומן. זה לא יומן. אתה יודע רבה וזה פסוק מפורש. לא הכרת את הפסוק. בטח, פסוק מפורש. יש בישעיהו, אתה יודע, אנחנו עכשיו בשבט הנחמתה, יש הרבה פסוקים של ישוע, נכון? כל השבט הנחמתה זה ישעיהו. אז בישעיהו פרק מ"א, שהוא מדבר על עם ישראל, אל תפחדו, אל תפחדו, יש הרבה פסוקים. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם הוא אבי, אל תירא כי עמך אני וכו', אל תשתה כי אני אלוהיך. אם אצתיך, אף עזרתיך, אף מחתיך בימין צדקי, אין יבושו וקלמו כל הנחרים בך, יקיעין ויעבודו אנשי ריביך, זה מה שאנחנו רואים, נכון? תבקשם ולא תמצאים אנשי מצותיך, יקיעין ואפס אנשי מלחמתיך, בהמשך כתוב ככה, אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל,
ואתם יכולים לשבור את הרשע. הנה סמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות. תדעו שרים ותדוק וגבעות כמו צטסים. זאת אומרת, אין לך כוח לרסק אותם. ומה יהיה אחר כך? אומר הקדוש ברוך הוא, המשך אני עושה אותו. תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם. זאת אומרת, אחרי שאתה תעשה את העבודה שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, נהל גומר עליי, אני אשלים לכם את העבודה. אתם פרסקתם את החודדה הזאת, עיר הנמל הראשית של תימן, אני אביא לכם שערה, ואני אפיץ אותם, ואשטוף אותם, ונמשיך את החורבן שאנחנו עושים. מטורף. זה שיטפונות מטורפים, הרב. וזה מקור... כן, כבר, למעלה משבוע. מה? שלושה שבועות, נחשב. שלושה שבועות. אבל הרב, זה מקום שמקבל בממוצע 100 מילימטר גשם בשנה. אינו, 10 סנטים, זה מה שמקבלים. פתאום הם קיבלו יותר משני מטר. זה מטורף. אני ראיתי את השפנות. ראיתי את השפנות, זה מטורף לגמרי. אבל זה דוגמה שכנש שחור אומר לך, אני עוזר לך לשבור את סתיר הרשע. אבל זה יקרה אחרי שאנחנו... אבל הקדוש ברוך הוא מחכה שאנחנו ניקח את הצעד הראשון. בדיוק. הוא אומר, אני שם אותך מורג חרוץ, זה אני נותן לך את הכוח, ואז אתה תזרם, ואתה תדוש ערים ותדוק גבוהות כמו צטסים, אתה תרסק אותם, תדוש אותם. למה לדוש? לדוש זה כמו להוציא את הטוב מהרע, נכון? משון דש. אחר כך, דש, זה כמו דש, דישה. מלך הדש, כן. ואז אחר כך יש לך את התזרם, זורה, נכון? תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם. היא מפזרת אותם. וזה מה שקורה עכשיו בכל ציר הרשע. תדע, אני אסתכל קצת על הכלכלה של טורקיה. הכלכלה של טורקיה היא כלכלה קורסת. התל"ג שלה זה 8,900 דולר בשנה, נגיד 9,000. זה שישית מהכלכלה הישראלית. שישית, אחד חכה שיש מכלכלה ישראלית. ודעה שאנחנו קטנה לעומתה. אבל רב צריך להיות אמיתיים ולהגיד שגם לנו הורידו את דרגת האשראי. ועדיין אתה פי תשע מהם. כן. 56,000 פי שש מהם. סליחה, פי שש מהם. 56,000 דולר. הם 9,000 דולר. זה המספר. אותו דבר באיראן. כל ריאל איראני נסחר ב-700,000 ריאל לדולר. זה מטורף. איך הם משלמים? 700,000. אבטלה גדולה, אין שם צמיחה, יש שם בעיה של מים, יש שם בעיה של חשמל. זה מצב מאוד, מאוד קורס, כן? השבוע הם תלו 8 אנשים. כן, חשבו שבזה... הרבה צעירים בורחים מאיראן, זאת אומרת איראן מתפרקת ונצואלה. נצואלה שהייתה ציר מרכזי ברשע. כן, יש שם בחירות, הדיקטטור נפל, הוא לא מוכן לוותר במהרה על כל המנעימי השלטון, אז הוא זייף את הבחירות, ועכשיו יש שם מהומות, מהומות לתוך בנצואלה, מהומות שוב, מנסרים את את הרגליים של הכיסא של הדיקטטורים. ציר הרשע העולמי נחלש בשנה האחרונה. אם אתה עושה חשבון של 11 חודש, אז אתה רואה שציר הרשע העולמי בכל העולם נחלש. נחלש, נחלש. פשוט נחלש. כן? זה מטורף, אבל זה המציאות. אז הם מנסים בכל דרך לגנוב את הבחירות ולחסום את הפייסבוק ואת כל הרשתות הזה, אבל בסופו של דבר זה לא עוזר. זה לא עוזר. כן? מנסים לראות במפגינים בכוח. כמה אפשר להיות דיקטטור על סכינים וכידונים? כן. אז נכון, יש מישהו בחיים שלהם על ההפגנות האלה. אבל בשורה האחרונה, אתה רואה שהציבור מתעורר, זה כמו ביציאת מצרים. אתם אומרים, איך התחילה יציאת מצרים? מה הייתה התופעה הראשונה של יציאת מצרים?
איך התורה מתארת את יציאת מצרים? התורה מתארת את יציאת מצרים בזה שהילדות אומרות לא לפרעה. זה תחילת יציאת מצרים. זהו, שאנשים מעיזים להרים את הראש. אנחנו רוצים לראות את זה. כן, נכון. או, בטל שבתם אל האלוהים מן העבודה, וישמע להם את שנה קטן, ויזכור להם את בריתו, ויער להם את בני ישראל ויד אלוהים. זאת אומרת, ברגע שהם צועקים, לא מתאים לי. לא רוצה להיות עבד, לא מוכן לסבול עינוי. כן? הצעקה הזאת היא הצעקה שמעוררת את הגאולה. אז נכון, מי שמסתכל על האירוע הזה, הוא אומר, טוב, צעקו, מה קרה? לא, הצעקה הזאת הביאה שמשה רבנו מגיע לסנה, ובסנה השם אומר לו, פקוד פקדתי, לך תיגע את בני ישראל וכו'. אבל מי שרואה רק את הצעקה, הוא אומר, מה זה צעקה? זה כלום, לא קרה שום דבר. זה שיש שם צעקה בוונצואלה, ויש צעקה במקומות אחרים בעולם, זה דבר שאומר, הנה, מתחיל הציר הרשע הזה להתרסק, להתמוצאת, ותפקידנו, תפקידי ותפקידך רבי, הוא לעורר את ציר האור, ציר הטוב. כן? יש מלחמת בני אור ובני חושך. אנחנו ב-11 חודש מדברים על זה, שהנה מתעוררת מלחמת בני האור ובני החושך. המלחמה של הצד הטוב בעולם היא מלחמה של הצד הרע בעולם. זה לא מלחמה חדשה, זה מלחמה שמתחילה עוד אצל נמרוד, מתחילה אצל פרעה, מתחילה במלחמה מול רומא, כשהייתה נראית כמעצמה בלתי מנוצחת, במלחמה שהייתה מול נבוכדנצר, או מול סטלין, מול הצאר, מול... יש הרבה דוגמאות לסירי רשע עולמיים, אבל בשורה האחרונה יש... מאז בריאת העולם, אנחנו במאבק של טוב מול רע. ועכשיו זה מגיע נקודת מפגש. זה לא מפגש. זה לא נקודת הכרעה סופית. אתה אומר, אוקיי, אפנה אנחנו מנצחים, והשנה כבר יותר זהו, ננצח אותם בקרב הזה ונגמר הסיפור, לא? אנחנו במלחמה הזאת כבר נמצאים הרבה מאוד זמן, שאנחנו צריכים להמשיך את המלחמה ולגבי... את החלק של דורנו, שהדור שלנו ימשיך את החלק שלו במלחמה. מה זה החלק הזה עוד? אני חושב שהחלק הוא קודם כל לתת אומץ לאור. אתה יודע, אם אתה קורא את ההפטרה של פרשת עקב, של השבוע, איך היא מתחילה? בתומר ציון, עזבני השם, השם שכחני. נכון? זה האמירה. ומה כזה שהוא אומר להם? איך, מה אתה מדבר? איך עזבתי אתכם? שאי, סביב עינייך, רואי, כולם נקבצו בהולך, כן? כן. מה זה האמירה הזאת? אנחנו בתוך גאולה, יש קיבוץ גלויות. מה, אתם לא רואים? נכון? תראו, תצרים יושב, יש כל כך הרבה תושבים בארץ ישראל, יש כל כך הרבה ערים, מחיר הדירות עולה מרוב שאנחנו בתוך גאולה. כל כך הרבה ילודה יש פה. תצרים יושב, כן? כשאתה שומע את זה, אתה אומר, רגע, מה, אחרי שכולם נקבצו בעולך, אחרי שתצרים יושב, אחרי שיצאל נבנית, אנחנו אומרים, עזבתני ושכחתני, זה החולשה של הטוב. אבל העובדה שעשינו את זה בתשע באב. כן, אבל לא, השאלה היא, זה נכון, אבל השאלה היא, מה אתה אומר תשעה באב? אתה אומר, ריבונו שלום, עזבת אותי? אז אתה אומר, לא, מה שאתה אומר... אתה אומר מילים קשור לתשעה באב. העיר החרבה והרבייה והשוממה, אבלה מבלי בניה. נו? אתה לא אומר, אלוקים, עזבת אותי ושכחת אותי. חלילה. אתה לא נוגע את פיתורים. זה אתה לא אומר, אתה אומר, היה חורבן, אני לא מתעלם ממה שהיה בשמחת תורה, אני לא מתעלם שהיה בחורבן בית ראשון ובחורבן בית שני, לא מתעלם. אבל אתה אומר, תסתכל גם על שאי סלים עינייך, רואי, אתה נמצא בהיום בשנת תפשין פדלת, אתה יכול להגיד, המדינה מתפרקת, הנה,
אחרי המלחמה בשמחת תורה, שוב הפגנות בקפלן, שוב אמירות חסרי אחריות, חסרות אחריות מכל מיני אנשים. ואז אני אומר, זה כל עבוד. אומר הקדוש ברוך. כן, הוא. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אל תגיד כל עבוד. תסתכל, אתה בתוך גאולה. שים שלי ונייך, אורי, תסתכל. אתה בתוך תהליך גאולה. זה הסיפור. עם ישראל הוא בתוך תהליך גאולה. חלק מתהליך הגאולה, חלק הכואב של תהליך הגאולה, זה מלחמות. אבל זה שיש מלחמות, זה לא אומר שתרים את הידליים ותאגר לאוסטרליה. יש מלחמות, אל תגיד שאתה הולך ולמרים את הידליים וחלילה מתנצר, כמו שהיה לפני מלחמת העולם הראשונה. יהודים התנצרו. יש משבר, טוב, מרימים ידיים, יוצאים מהאירוע. לא, אומר הנביא ישעיהו, זה הפטרף לשבוע, תרים את העיניים, תראה את הטוב, ומתוך ראיית הטוב, אתה יודע איך מתמודדים עם הרע. מדהים. וזה מה שאנחנו צריכים להסתכל היום. מי שמסתכל בעיניים האלה, אז הוא מסתכל אחרי 11 חודש, אתה אומר, וואו, איזה הישגים השגנו ב-11 חודש. איזה הישגים העולם השיג ב-11 חודש. הישגים משמעותיים מאוד. הישגים משמעותיים מאוד בחברה הישראלית. איך אמר למישהו, היא זזה שני קליקים ימינה. עוד שני קליקים, שניים בתוך 10. לא ככה הוא אמר, לא משנה, זה בישהו שביטוי, לא בדקתי במספר 2 הוא מדויק. שני קליקים ימינה בימניות, ושני קליקים ימינה במסורתיות. זה כולנו ראינו. זאת אומרת, החברה הישראלית זה הזו. החברה העולמית זה הזו, שני קליקים ימינה. בציר הרשע זה הזו, שני קליקים אחורה. בצדק. ציר הרשע הלך באיראן, שני קליקים אחורה. הם לא מעזים להגיב. 10 קליקים אחורה בעזה. איפה, איך נראה חמאס עכשיו בעזה? הרב יודע שפוטין הלך אתמול ונשק קוראן בצ'צ'ניה. כן. מה, רואה את זה? בסדר, לא, זה מעשים של... הם נלחמו בצ'צ'ניה. הם נלחמו במוסלמים. האויב הכי גדול של רוסיה היה המוסלמים בצ'צ'ניה. כן. נכון? עכשיו פתאום הוא מתחבר אליהם. האם לפני שנתיים הם נשק קוראן? התשובה היא לא. ברור שלא. נו. זה מרוב חולשה, לא מתוך חוזק. בדיוק. זה מה שאני אומר. אני מחזק את הרב. כן, הוא עכשיו יוצר ברית עם איראן, שהיא קורסת. יוצר ברית עם לבנון שהיא קורסת. ועזה שהיא קורסת, ומצרים של סוריה. אני רק חסר שמתחבר עם צפון קוריאה, והכל יהיה בסדר. ונצואלה. ונצואלה הפלח להם הרי מטוס כדי... עושה מלחמה לעזור לרשע הזה של ונצואלה. מטורף. אבל כל זה, אבל אני אומר, תסתכל איך בשנה האחרונה העולם זז, ישראל זז. הרע נחלש, הטוב עולה. אולי זה ישראל זז ואז העולם זז? ברור. אולי, ודאי. הסדר צריך להיות שישראל זז ואז העולם זז. אז צריך להיות שאני זז בתוכי פנימה, ואתה זז בתוכך פנימה, וכל אחד איתנו זז בתוכו פנימה, ואז המדינה זזה, ואז העולם זז. ואנשים רבים בישראל זזו. אני מקבל הרבה שאלות, גם אתה בטח מקבל הרבה שאלות, על אנשים שמתלבטים, אם להתגייס, לא להתגייס, עכשיו זה פחות, אבל אחרי שהיה האירוע בשדה תימן, שכבר כולם בחוץ, כמו שכולנו יודעים, כן, כבר כולם משוחררים, בינתיים במעצר בית, מחר גם זה לא יהיה, כן? אז שאלו אותי אנשים שנמצאים, הרי מתגייס אחרי כל מה שקרה באירוע הזה של שדה תימן,
ואמרתי להם, ודאי שכן, אנחנו לא מלחמים של הפצארית, לא מלחמים בשביל הרמטכ"ל, ולא בשביל גלנט שר הביטחון, בשביל עם ישראל, בשביל הקדוש ברוך הוא. וזה נשאר לפני ואחרי שדה תימן. היום ברוך השם זה כבר מאחרינו, איזה אירוע שעבר, ועם ישראל ממשיך, ומתחזק, ומקבל הבנה יותר ברורה. אז כשאתה בתוך האירוע, אתה עלול לשאול, רגע, אולי אני לא אתגייס, אולי אני ירד מן הארץ, יש כאלה שירדו מהארץ. יש כאלה שבחרו, אין להם אומץ כוח לסבול. אבל אנחנו יודעים שצריכים להיות מלאי אמונה. סביב עינייך רואי, כולנו קיבצו בלך, תראי שאת בתוך הגאולה, בתוך קיבוץ גלויות, בתוך תהליך של בנייה. ואם ככה... בזוג האחרון שפושט והתחנן, לא תראו. נכון, ממש כך. זה אירוע, זה אירוע שלם. וישעיהו כל הזמן חוזר, לא רק במה שקראנו מקודם בפרק מ"א, לא לפחד. אלא גם בפרקים האלה, הוא כל הזמן אומר לעם ישראל, אל תפחדו. אל תפחדו. אורי, אורי, לבשי עוז. תהיו חזקים. מדהים. אל תראו חרפת אנוש. מגידופתם, אל תחתו. למה? כי כבגד יוחלם אש. זה כמו בגד שבסוף, היום הוא נראה יפה, אבל אמרתי, אש יוכל אותו. הוא כסמר יוחלם סס. וצדקתי לעולם תהיה. וישועתי לדור דורים. הוא אומר, תראו, זה המציאות, אין לכם מה לפחד. יש לכם עוצמה גדולה. אורי, אורי, לפשי עוז, זרוע אדוני, אורי, כי מקדם, דורות עולמים. זה המציאות. צדקתי לא תחת, יש פסוק הזה. כן? זאת אומרת, האמירה של ישעיהו לדור שלנו, זה הכל הדור שלנו, זה למי זה נאמר? לנו, לדור שלנו זה נאמר. לדור של עם ישראל זה נאמר. אל תפחדו. ישועתי לדור דורים. אני משאר עצמי שגם בדור של השואה קראו את זה ואמרו שהוא מדבר אליהם. זה נכון, אני באמת לא יודע איך קראו את זה בדור של השואה. זו שאלה גדולה מאוד. אבל אתה יודע, לפחות אנחנו יודעים שהרב טייכטל, שהיה בתוך השואה, כתב ספר, כתב ספר על הגאולה, וכתב אנחנו צריכים להיות שמחים. הוא, כמו רבי עקיבא בשעתו, בתוך המציאות של החורבן, בתוך המציאות שעיניו רואות שואלים מהלכים בקודש הקודשים, בתוך המציאות היא ראה גאולה. כן. אבל אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. אנחנו בתוך הגאולה. אנחנו כבר מפנים, זה מה שאומר ישעיהו, תראו, אולי נקבצו בעולך. את בתוך גאולה, את בתוך תהליך של ישועה, זה לא השפלים שרואה אותם ישעיהו, רואה אותם רבי עקיבא. אנחנו מסוים שאתה רואה את הגאולה מול העיניים. אתה רואה קיבוץ גלויות, אתה רואה את בניין ירושלים, אתה רואה את עם ישראל איך שהוא מנצח את אויביו, זה מה שעם ישראל רואה. ופה אומרים, עזבתני ושחתני. השאלה אם הוא לא רואה את זה ש... שוב, אני אומר כדי לשאול, לא כי אני חולק על הרב, אבל אם הוא לא רואה את זה שיותר מדינות בעולם לא מוכנות לעשות עם ישראל עסקים, ויותר מדינות בעולם מחרימות את ישראל, ויותר קמפוסים בצפון אמריקה ובעולם אינם בטוחים ליהודים, יש קריאות בתוך הקונגרס האמריקאי לא לשלוח נשק למדינת ישראל וכדומה? אין ספק. אין ספק שציון אומרת, עזבתני ושכחתני, יש לה מה להתבסס. זה לא שאני אומר את זה סתם. יש מצוקה. אבל, ואני אביא לא מתעלם מהמצוקה. אבל הוא אומר, נכון, אבל אתם בתור גאולה. זה כמו שבני ישראל במדבר ב-40 שנה. אין לנו מים, אין לנו לחם, אין לנו בשר, אין לנו חצילים קישויים. זה נכון. אז הוא אומר להם, נכון שאנחנו בתוך תהליך של גאולה, ואתם איבדתם את הקרקע הבטוחה של מצרים, זה נכון. ואתם רוצים קרקע בטוחה לחזור למצרים, נכון. יש לכם את האתגר של ים הסוף שצריכים לעבור אותו כשהוא עדיין מלא. זה נכון, ויש את האתגר של מעמד הר סיני, של
קולות וברקים, וזה נכון, ויש את האתגרים של הענקים שעומדים בדרך לסיכון ואוג וכו'. יש הרבה אתגרים. זה לא פשוט. ארץ סניקת בייסורים. כל הפרשה של השבוע. כי כאשר יסר יש את בני השם, ככה מייסרקה. יש את הייסורים, אבל תזכור, אתה בתוך, זה כמו סירי לידה. אתה בתוך לידה. אתה בתוך לידה, זה אירוע משמח. נכון שבתוך האירוע משמח. אני יכול לשאול שאלה רב. כן, בבקשה. כי כשאישה יולדת, חלילה יולדת בלי כאבים, התינוק עדיין יוצא בריא, נכון? כלומר, אני לא יודע אם... לעומת פרפר. הפרפר הוא צריך לדחוף את עצמו מחוץ לקונחייה שלו. נכון? אשתך מיילדת, נכון? אשתי לא מיילדת, אשתי אחות. אחות. שאל אותה, יש דבר כזה שישאל בלי כאבים. לא, יש פידורה, לא יודע. אתה מדבר כמו גבר, חביבי. אבל אין דבר כזה. אבל, לא, אני אומר, יש, ודאי שמי אני שיכול לדמיין מה האישה עוברת. ואני מודה לאשתי כל יום על מה שהיא מוכנה לעבור כדי לגדל את הילדים המתוקים שלנו. אבל בסוף, אני אומר, ילד שנולד בניתוח קיסרי, להבדיל, או ניתוח, או לידה רגילה. אני לא יודע אם יש הבדל בתינוק כשהוא יוצא מלידה כזאת או לידה כזאת. לעומת זאת, שפרפר נולד, נכון? הוא צריך כאילו לדחוף את עצמו החוצה מתוך הקונחייה הזאת. ודווקא הדחיפה הזאת, ודווקא הכאבים האלה, דווקא המכות שהוא צריך לתת לקונחייה עד שהוא יוצא, זה מה שמחזק לו את הכנפיים, זה מה שמחזק לו את הגוף, זה מה שמחזק לו את הידיים ואת הרגליים, כדי לוודא שהוא יכול לעוף ויכול להתרומם. אז זה בדיוק המצב של בני אדם, זה אותו דבר בדיוק. גם תשאל אישה שילדה בניתוח קיסרי, אם לך אני לא רוצה לניתוח קיסרי, אני רוצה ללדת בלידה רגילה. אישה לא רוצה לניתוח קיסרי, אישה רוצה לידה רגילה מכיוון שהיא רוצה את הצד הבריא, זה יותר בריא לה, יותר בריא לתינוק, יותר בריא לכולם. זה התהליך הבריא והנכון. אבל שיהיה אפשרי אפשר. מה? כשיהיה אפשרי אפשר. אולי, עתיד לא. לעתיד לבוא יהיה כמו מעומת, יהיה כמו תרנגולת. יש דבר כזה בעולם. זה לא שזה לא קיים, קיים. אבל אצל בני אדם זה עדיין לא קיים. הגמרא בקדושה אומרת, תסתכל את בעלי החיים שהם אוכלים שלא בצער. אבל אני אוכל בצער כבן אדם. אנחנו בתהליך. התהליך הזה הוא תהליך, לא תהליך שלי. הוא תהליך של... זה כתוב בפרשה. זה כמו שאבא מייסר את בנו. יש לאבא מיליונר. הבן שלו אומר לו, אבא, קנה לי יגואר. הוא אומר, תעבוד. קנה לך יגואר. וזה אבא טוב, אבא לא טוב. ויגיד, קח יגואר. קח שתיים. הילד הזה יצא בסוף רפי ידיים. הוא לא ידע להתמודד עם האתגרים של החיים. בדיוק. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאבא עוזר לבן שלו, בעזרה של אבא לבן שלו זה, כן, אמרת, אתה רוצה יגואר? תעבוד, תתחיל עם טויוטה, ואולי פחות מזה. לאט לאט, הגיע ליגואר. אז יהיה לך בסוף את הרכב הכי יפה שאתה רוצה, וגם תבין שזה לא הדבר הכי חשוב על האדמות. ממש לא. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ביציאת מצרים. וזה מה שאומר לנו עכשיו. דעו לכם שכל ההתמודדויות האלה בסופו של דבר באות לבנות אתכם, אם לא נגדכם. הם תהליכים, וזה אני אומר ב-11 חודש. אני רוצה לומר לך עוד משהו לגבי 11 חודש, אחי. אתה יודע, שאלו אותי משפחות שכולות, לגבי הזכרה של 11 חודש. אמרתי להם את ההלכה, עושים 11, עושים 12, עושים 13, כי השנה הייתה שנה מעוברת. אבל אמרתי להם, לפי דעתי, אתם לא צריכים לעשות בכלל הזכרה. אמרו לי, מה זאת אומרת, למה לא? אמרתי, כי כל ההזכרות האלה, זה צד של עילוי נשמה. למה עושים 11 חודש? כי אומרים, משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש,
אנחנו לא רוצים לומר כדי 12 חודש, כדי לא להגיד שהנפטר הוא היה ראשי ישראל, אז אנחנו רוצים רק 11 חודש. אתם זה נכון ל... לאדם נפטר, אחד של... למה רגיל שנפטר? אבל כשאתה מדבר על חיילים, כל המושג הזה בכלל זה סקאלה אחרת לגמרי. אין מושג של גיהנום, של... אין מושג, זה מושגים שלא קיימים בכלל. אין דבר כזה, חייל שמסר נפש למען עם ישראל. אמרתי לאמא אחד השבוע, הבן שלך, הוא, אנחנו נעשה לו בן השנה, הוא ירמם את, את כולנו. אנחנו צריכים להעלות אותו מדרגה אחר מדרגה. אנחנו צריכים לזכור את זה לפני השבת הקרובה של שבת ה-11 חודש. זה טוב שיעשו כינוס, זה טוב שילמדו, וטוב שיתחזקו, וטוב... אבל לא... רק על חיילים או כל מי שנהרג על קידוש השם? כל מי שנהרג על קידוש השם, אבל בוודאי חיילים, שבעיניים פקוחות הלכו להציל את האחים שלהם. שבאמת אין כל בריאה יכולה לעמוד למחיצתם. זה על כולם. אז למה בכלל להגיד עליהם קדיש, הרב? כי קשה לאנשים לא להגיד קדיש. אני זוכר ששוחחנו פעם על העניין, והרב אמר שזה... שהקדיש והזכויות של הקדיש שנאמרים על הנפטרים שמתים על קידוש השם, על חיילים, הולכים לטובת דברים שהיו חשובים לאותו חייל, לאותו נהרג. כן, זה כן, נכון, אפשר לומר את זה וזה נכון. אבל זה חשוב שנבין שאנחנו לא צריכים לרומם אותו מאיזה מקום שפל. כן? כן. נתקלתי בכמה הורים שחשבו ככה. ואמרתי להם בצורה הכי ברורה, אתם חייבים לזכור שזה ממש לא כך. אל תטעו. אל תטעו, זה לא... מאיפה ידעו, כן? זה לא מידע שנמצא אצל כל אחד. אבל הייתי כותב, הפלא יועץ, הוא כותב דברים מדהימים. הוא אומר, הפלא יועץ על מי שמציל את חברו. אז הוא כותב שמי שמציל את חברו, המדרגה שלו היא כל כך עליונה וכל כך גבוהה, שהיא פשוט אי אפשר להכיל אותה. נקרא לך את לשונו. הוא כותב, כתוב שכל מי שמציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם, כאילו הציל עולם מלא, נכון? אז הוא אומר, לפעמים אנחנו רואים אנשים שהם נראים כלים ריקים ופוחזים. הנה. אדם, אמרו אפילו רקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון, כי יש רבים בבני ישראל שנראים לפנים כלים ריקים. אבל יש בידם מצווה זו של הצלת ישראל, שבזה הם מכריעים ועוברים את החכמים והגדולים שבישראל. שמעת? אלה שהצילו את ישראל, הם מכריעים ועוברים את החכמים והגדולים שבישראל. ולהרס ערך הצלה. ראיתי את זה בחוברת של הרב אלישע וישליצקי. הוציאו תלמידים שלו חוברת של דברי תורה שלו לחיילים. אז הביא את הציטוט הזה מפלג הארץ. אז הוא אומר, דה לך, אתה רואה אנשים, אתה אומר, אתה תעשה 11 חודש לארי הקדוש, אתה תעשה 11 חודש לבבא סאלי, תגיד איפה אני, מה, אני אסגילו לנשמה לבבא סאלי? רק המילה הזאת כזה חוצפה לומר אותה, כן? מי אנחנו עושים, אנחנו מדרגה בכלל? אז אני אומר לך, דה לך שבאלה שמסרו נפש הצלת ישראל, הם עוברים את החכמים והגדולים. זה מדרגה מיוחדת. ואת הדיבור הזה צריך לומר להורים, שלפעמים לא יודעים. כי לא תמיד אמרו להם. לפעמים אנשים אמרו להם, מה? טוב, צבא. זה לא כזאת מצווה וכו'. אתה יודע, הרבי מחבד היה מתייחס לחיילים, בחרדת קודש. ממש בחרדת קודש. אומרת, אתם לא מבינים איזה מדרגה אילאית יש להם, זה לא משנה דתיים, חילונים, או ימנים, או שמאלנים, זה בכלל לא משנה. הם באמת בחרדת קודש.
בצדק. בצדק גמור. בצדק גמור. אז אני אומר את הדברים בעצם, אנשים אמרו לי, מה עם מסקנת 11 חודש? אני אומר להם, קודם כל תדעו לכם שאתם לא צריכים לעשות. זה א', תזכרו את זה. הוא לא נדון בגיהנום, ולא צריך להוציא אותו מגיהנום, ולא צריך כלום. זה א', אתם רוצים לעשות? תעשו. תעשו בשמחה, תעשו בטוב לבב, תעשו עם כל מה שאתם רוצים, תביאו ברכות, תביאו הכל. אבל תזכרו. חשוב. שבסוף, בסוף הם, הם נשמות של כלל יצא. משתכנעים. נכון. אבל האנשים שלה בסוף הם לא יכולים לוותר על ההסכמה, וזה בסדר גמור, ואני מחזק אותם, ואני מבין את המקום. כי, אתה יודע, אנשים לפעמים, לא כולם קולטים את המקום הזה, שזה מקום מיוחד. לא כולם מבינים את המשמעות הזאת. מה, אתם לא עושים הסכמה לבן שלכם? אבל חובה להזכיר, למה אני אומר את זה? זה חובה להזכיר את זה, חובה לומר את זה, חובה להדגיש את זה. חובה, חובה שאנחנו ידע, גם אם אתה הולך להזכרה, תדע. זה לא שאתה עושה אילוי נשמה לחייל ההוא. מקסימום, הוא מרומם אותך. וואו. וואו. אז מה רב באמת ממליץ? כי יש לא מעט אנשים, יש לי כמה שכנים שלקחו על עצמם להגיד קדיש לכל עינו נשמת כמה וכמה אנשים שמסרו את נפשם למען עם ישראל בשמחת תורה שנה שעברה. אז אותו אדם שלקח על עצמו לקחת, לומר קדיש, הוא עושה ישועה לעצמו. כלומר, לא לאותו חייל, לא לאותו נרצח. ברור. לעצמו, זה טוב, טוב מאוד שעושה לעצמו. זה מצוין. מדהים, מדהים. זה כל כך הפוך מצורת החשיבה הרגילה שלנו לגבי נפטרים. תמיד, תיקח עוד משניות, תיקח עוד גמרות, תיקח עוד לימוד, תיקח עוד, נכון, ברכות. למה? כדי להעלות את הנשמה של הנפטר. פה הרב אומר, לאן הוא עולה? הוא הכי גבוה שיש. נכון. מדהים. ממש כך. מדהים. קיצור, היה לנו 11 חודש הרב, מכיוון שאנחנו צריכים לסיים בעוד 4-5 דקות. היה לנו 11 חודש שבו הגיע בהירות לעולם. יש ציר שבוחר לבחור ברשע, ויש ציר שבוחר לבחור בטוב. בדיוק. ואנחנו צריכים להיות... כל אחד ואחד מאיתנו. בדיוק. איך היהודי הפשוט ששומע אותנו עכשיו אומר לעצמו, אוקיי, אני מסיים את התוכנית הזאת, איפה אני בוחר את זה? כלומר, זה ממשלה, זה נשיאים, זה צבאות, מה אתה רוצה ממני? אני גר בגבעה הזאת, אני גר ביישוב הזה, אני גר בעיר הזאת, בסדר, אני חושב, מנסה להחזיק את הדירה שלי, את הילדים שלי, את החיים שלי. אני חושב שדבר ראשון צריך לומר, זה קודם כל, תסתכל בעיניים טובות על אבא, על אמא, על בן הזוג, על בת הזוג, על הילדים, על הממשלה, על החיילים, אפילו על צהל. אני אומר אפילו על צהל, כי אפשר להסתכל על צהל ולזכור לו את שמחת תורה. אפשר להסתכל על צהל ולזכור לו את מה ש... עשו אתמול בבלבק, כן? יש צדדים חיוביים, יש צדדים שליליים. אתמול, שלשום, יום לפני. יום לפני, כן? תבחר, תבחר להסתכל על הטוב. אתה רואה מישהו, תבחר להסתכל על הטוב שלו. זה היה מבחר. הקדוש ברוך הוא, איך הוא פוצץ את המחבל הזה בתל אביב, עם אח שמו בשם זכרו. אתה יודע מה, אני על זה לבד... על זה לבד, אני הייתי אומר הלל. הלל, הלל. נשמת כל חי בשבת, כל אחד צריך לחשוב על זה. תפילת מודיעין, כל אחד צריך לחשוב על זה. ממש. אבל אני מרגיש... זה בעיניים. דיברתי עם לא מעט חיילים שנמצאים בפנים הרב.
גם בלבנון וגם בעזה וגם ביהודה ושומרון, טולקרם ושכם וג'נין, ואתה שומע מהם, הם סבורים לך, בואי נתקשיב אבי, אתה לא מבין את הניסים שקורים לנו. עכשיו, אנחנו, נכון, והרוב חסוי, ואנחנו לא יודעים, ואלה אם כן זה, מדובר בקרוב משפחה, ואנחנו מקרה יושבים איתו סעודת שבת ומספר, הרוב המוחלט לא ידוע, אבל הקדוש ברוך הוא כאילו בא ואומר, חבר'ה, תקשיבו, בואו, אני אעשה לכם נס בתל אביב, שכולם יראו עם מצלמות, שירו את הפיצוץ, שירו את הכל, כדי שתבינו כמה אני אוהב אתכם. כאילו פרסום מניסה של כל שאר הניסים, הרב. לגמרי, תשמע, מדי פעם באים אליי חיילים, קצינים, אמרו לי, הרב, תתפלל טוב טוב ביום השלישי בערב, תתפלל טוב טוב. אנחנו בדיוק בטיסה על בעלבק. לפעמים זה דברים יותר מסובכים מזה. ואני פרשת אחר כך, ואני אומר לי, הרב, אל תשאר לפלוט שלך, עזרו, אני אומר לו, אחי, אני לא יודע על מה. לא יודע, אתה לא תוכל לדעת, כמו אף אחד יודע לעולם, אבל אני אומר לך, תשמע, היה נס גמור. ואתה שומע את זה כל כך הרבה פעמים, זה מדהים לראות את זה, מדהים. פשוט מדהים. ברוך השם. קיצור, הרב. אנחנו חיים בתוך נס, כן. הבנו, המאזינים שלנו, אני, הרב, כולם, לכוון יותר בנשמת כל חייל, לכוון יותר במודיעים, לכוון יותר בכל הודעה לריבונו של עולם. מה עוד, הרב? אין לנו עוד משהו שנרגיש שאנחנו שותפים בבחירה בציר הטוב. אתה יודע מה אני לעצמי אומר? יש פסוק אומר בהפטרה של השבוע, שזה בעיניי חייבים לקרוא אותה, ללמוד אותה פעמים רבות. כבר שאנחנו אומר לעם ישראל, אין על כפיים חכותיך. חומותייך נגדי תמיד. מה פירוש? אומר הקדוש ברוך הוא, אני, את כנסת ישראל, חקוקה לי על כף היד. ממש, את כאילו, הדבר הכי ניכר אצלי, הכי שאני רואה אותו כל הזמן, כל הזמן אני רואה את כף ידו, נכון? זה הרי משל. כן. זה משל שבא ואומר, אני, אתם מול עיני כל הזמן. מדהים. ממש, כל חומותייך ירושלים, חומות ירושלים נגדי תמיד, אני כל היום מסתכל על חומות ירושלים. אין דבר שיותר מול עיניי מאשר עם ישראל, מאשר ארץ ישראל, מאשר ירושלים, כל הזמן מול עיניי. מדהים. זה המציאות. אז אנחנו צריכים לשים שוויתי השם נגדי תמיד כל מקום. ממש. זה, אהבת השם היא המפתח לגאולה, התעלמות מהשם, התעלמות מלראות מה שהוא עשה, זה המפתח לכישלון. שמח הסיפור מדהים, על טו באב. הוא אומר את זה הריטב"א. כן. גם בשנה האחרונה של טו באב, של בני ישראל במדבר, 40 שנה, בשנת ה-40, בטלה הגזרה של מתי מדבר, נכון? אז היא בטלה בתשעה באב באמת. תשעה באב לא מתו, ביוד, בידה, ובטלה והם הבינו שבטלה הגזרה. כן? אז מתי זכה משה וחזרה עליו השכינה? בתשעה באב שבטלה באמת הגזרה, ובטו באב שהם הבינו את זה, והם סמכו. התשובה היא בטו באב. זאת אומרת, יכול להיות לך נס גדול, אתה לא שם לב, אתה לא קולט אותו, אתה לא רואה אותו, אז לא חוזרת לך השכינה. ברגע שאתה קולט ומבין את זה, אתה אומר, וואו, תודה רבה, השם יתברך, באותו רגע חוזרת לך השכינה. זה מה שאמר הנביא ישעיהו, תסתכלו, תראו, אתה בתוך גאולה, אתה קולט, אתה אומר תודה רבה, בום, חוזרת השכינה. אנחנו צריכים לקלוט, לראות, להתבונן, לשים לב לניסי השם, להודות עליהם, ואז חוזרת השכינה. אמן, תודה רבה רב, תודה על הצעדים המשמעותיים שהרב נותן לנו לעשות כדי שבעזרת השם נוכל לבחור בטוב ולהביא את הטוב ולהביא את משיח צדקנו בעזרת השם. הרב, אנחנו אמן ואמן. נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש ליצפת על עוד תוכנית אקטואליה יהודית שברוך השם מחזקת, מרוממת. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, אבל אנחנו רוצים להזכיר למאזינים שלנו שאנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 12, כמו כל יום שישי וכל ערב חג,
כאן בתוכנית חיים קהל החיים, מורן ורבנו רב שמואל אליהו בר יש לי צפת, ושנמשיך לשמוע בשורות טובות, ושנשמיד את אויבינו בעזרת השם, ושכל חטופינו, חיילינו יחזרו בשלום, בקרוב ממש, אחרי שהם הצליחו במשימה שלהם. עד כאן, לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה, ותודה גדולה גם לנאורה, על כל העזרה שלה. שכוח גדול. לילה טוב, כאן מרדיו גלי ישראל.